היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אתן יודעות, לא הייתה לי התלבטות להכין סרטון כזה, הייתה לי התלבטות בקשר לשם. שיתפתי אתכן באינסטגרם ובפייסבוק ושאלתי אתכן אם נראה לכם שהשם הזה יותר מדי עוצמתי, יותר מדי חזק, כי חלילה אני לא רוצה לפגוע ברגשות של מישהי ואני לא רוצה חס ושלום שזה יישמע גם גזעני אולי, אלא באמת הייתה לי כוונה מסוימת בסרטון הזה ובשם הזה מכל מה שאני נתקלת ושומעת בזמן האחרון, ולכן היה חשוב לי להוציא את הסרטון הזה בשבילך, בשביל בונת ציפורניים שיושבת שעה וחצי לעשות לק ג'ל. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. את יושבת לעשות לק ג'ל שעה וחצי, רבק, בניית ציפורניים לוקחת שעה, לק ג'ל שעה וחצי. אתן יודעות, אני נתקלת בבונות ציפורניים במהלך חיי היום יום שלי כל יום. הן מגיעות לכאן לקנות מוצרים מענת, הן מגיעות לכאן להשתלמויות ולימודים, הן מגיעות לכאן לעשות ציפורניים, וכולנו בראות אותו דבר. חלי, תעזרי לי, איך אני אקצר את הזמן? לוקח לי שעה וחצי לעשות לק ג'ל, כמה לוקח לך לעשות בנייה? כמה לוקח לך לעשות לק ג'ל? מי יושב שעה וחצי ועושה לק ג'ל? אי אפשר לקצר זמנים במניקור, אי אפשר לקצר זמנים. זה לוקח שעה וחצי בגלל המניקור הרוסי. המניקור הרוסי, כידוע, הוא חופרני, הוא פולשני, וזה לוקח זמן. ובואו, אם אנחנו נתקלות באור יבש ועקשן, זה לוקח יותר מחצי שעה. איך אפשר לקצר זמנים? מתחתכים מהר את האור? תעבדי מהר עם המכונה? אי אפשר. זה לא שיופים של בניית ציפורניים, שאת משאפת אקריל, שאת שמה את החומר מהר. זה מניקור. מניקור לוקח זמן. זו סיבה אחת. איך אתן יכולות לשבת שעה וחצי ולעשות לק ג'ל? אני לא רוצה שעוד כמה חודשים אתן תפרשו מהתחום, כי אף לקוחה לא תחזור אליכם, כי זה מה שקורה בפועל בשטח. שנית, את גובה תשלום על המניקור הזה? בואי, אם את אומרת לי שאת גובה עכשיו מחיר מלא על טיפול של שעה וחצי, שזה אומר טיפול של מניקור, כי זה טיפול בפני עצמו, ולק ג'ל, אז סבבה, את יכולה לצאת עכשיו מהסרטון, כי הסרטון הזה לא מדבר אלייך. את גובה תשלום מלא, את לא מתוסכלת, את עושה עבודה טובה, סבבה, הכל בסדר. אבל לפי מה שאני שומעת ולפי מה שאני יודעת, מניקור פלוס לק ג'ל נע, כן, בסביבות 40 שקל, 50, 60, 70, 90 זה במקרה הטוב. לגבות מחיר כזה ולשבת שעה וחצי? כאילו, מה, זה משתלם לך כלכלית? יש עוד סיבות, אנחנו נגיע אליהם. אבל אני יוצרת סיבה לפרק לך את כל הנושא הזה. זה משתלם לך לקחת 50, 60, 70 שקל עם מניקור רוסי? זה לא מניקור של 10 דקות, זה מניקור שלוקח חצי שעה לפחות, לפחות. איך אפשר? איך אפשר להמשיך ככה לעבוד? מה תרוויחי בסוף היום? בואו נדבר על עוד סיבה. אתן חושבות שאתם בסדר והלקוחה מרוצה? אז יש לי חדשות בשבילך, הלקוחה לא מרוצה, אני שומעת ויודעת. לקוחה שבאה ללק ג'ל, חשוב לה שני דברים. א', שהלק ג'ל לא יתקלף, שישאר לה שלושה שבועות, חודש פלוס. זה מה שחשוב להם. דבר שני, ומאוד חשוב, זה שהעבודה לא תיקח יותר משעה. אתן יודעות, כשאני עבדתי בבית, כשהתחלתי בתחום, בבניית ציפורניים, לא היה לק ג'ל, היה בניית ציפורניים וכל מיני ג'לים וזה, וקישוטים. היו לקוחות שהיו מגיעות אליי והעבודה הייתה מהממת, ואני תמיד שאלתי מה הסיבות שהיא עזבה, כי מזה למדתי, מזה השתפרתי, מזה קיבלתי כוח. ומרבית הלקוחות אמרו לי ככה: אני באה אליה הביתה והילדים שלה נמצאים וזה, אני עייפה אחרי יום עבודה, אני לא יכולה לסבול את זה, יש לה עבודה יפה אבל אני לא יכולה, כבר כל שנייה היא מפסיקה בגלל הילדים. אחת אמרה לי, היא מעכבת אותי בזמנים, אני לא יכולה לשבת אצלה שלוש שעות והיא עושה לי בניית ציפורניים, אני עייפה, מותשת, זה מביא לי את העצבים, ועוד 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 סיבות.
אבל אחת הסיבות העיקריות שהם דיברו איתי על זה, זה הזמן. ואתן יודעות שזמן עבודה בתחום שלנו מאוד חשוב. לא רק לנו שנוכל להתפרנס בסוף יום ולא נקבל שתי לקוחות ביום, אלא גם הלקוחה. הלקוחה לא יכולה לשבת. תחשבו, אתן הולכות למספרה, עושות צבע וגוונים. אוף, כמה אני מתעצבנת שמגיע הרגע הזה, כי אני יודעת שאני הולכת לשבת שם יותר משעה, וזה במקרה הטוב שהוא מקבל אותי מיד ואני לא ממתינה. זה אותו דבר. אם אני הייתי צריכה לשבת בשביל פן יותר משעה, לא הייתי חוזרת לאותו ספר. אותו דבר לקוחה. העין המקצועית שלנו זה לא העין של הלקוחה. היא לא רואה את מה שאנחנו רואות ולמדנו. אנחנו למדנו את התחום, למדנו איך לעשות את המניקור, איך למרוח. לקוחה לא יודעת להשתמש בזרת. תמיכה, סרטון כזה העליתי בערוץ, איך מורחים לק ואיך עובדים עם זרת. היא לא יודעת את כל הדברים האלו. היא, אם תלך הביתה ותמרח לק, לא יצא לטוב, היא לא תביא למה. כי אנחנו למדנו לעבוד עם זרת תמיכה, מניקור, למדנו את הצ'ופצ'יק הזה בצד, בקצה, המעצבן הזה, אני אקח את הצוותית ואני אוציא אותו, כי הוא מפריע לי, הוא מפריע לי, כי העין שלי שונה, היא לא רואה את זה. אתם באמת חושבות שהצ'ופצ'יק הזה בקצה, זה מה שיגרום לה לא לחזור אלייך? היא לא תחזור אלייך אם הלק ג'ל יתקלף. היא לא תחזור אלייך אם את תשבי שעה וחצי ותעשי ללק ג'ל. היא תמצא מישהי שתתקתק לעבודה ותעשה את זה חצי שעה 40 דקות ותמרח ללק ג'ל. מה היא צריכה את כל זה? אני לא אומרת כל הלקוחות, אבל מרביתן, תעשו סקר, תבדקו ותראו שאני צודקת. אני גם לא מדברת כרגע על הצד הבריאותי. אני לא אומרת לא לעשות מניקור. כן תעשו מניקור, אבל 10 דקות, רבע שעה גג. אי אפשר למרוח לק בלי לנקות את הקטיקולה. גם כשהיינו עושות לק, לא היה לק ג'ל לפני 10-15 שנה, היינו מנקות קטיקולה ומורחות את הלק, אבל לא הייתי יושבת, לא הייתי יושבת חצי שעה לעשות את זה. זה דבר שיגרום לכן לפרוש מהתחום. התחרות הזאת, התחרות, תקשיבו לי טוב, התחרות הזאת שיש באינסטגרם ובפייסבוק, מי שמה את הלק הכי יפה מתחת לאור, תגרום לכן, לכן החדשות בתחום, לפרוש מהתחום. לא חבל, השקעתן כל כך הרבה כסף וזמן וידיים, ועבודה לא קלה בהתחלה. צריך הרבה להתנסות, הרבה פרקטיקה, זה לעשות בתחום שלנו. לא חבל שבגלל השטות הזאת תעזבו. מה זה הדבר הזה? מישהי מקבלת חוסר ביטחון להעלות עבודה שלה? אני שומעת את זה. אתן לא מאמינות, זו תופעה שבחיים לא הייתה. בנות חוששות להעלות את העבודה שלהן לפייסבוק, לאינסטגרם, כי הלק לא נמצא מתחת לאור. איפה העיצוב היפה? איפה השיופים? איפה הגוון של הלק? הצורה? הקישוטים? זהו, הכל נגמר, הכל מת. אם אין מניקור יפה והלק מתחת לאור, העבודה הזאת לא שווה. ממתי זה היה דבר כזה? ובואי תקשיבי לעוד דבר חשוב שאני רוצה להגיד לך. את חושבת שלקוחה באמת מעריכה את העבודה הקשה שאת עושה במניקור הרוסי? את יודעת שהיא יוצאת החוצה והיא אומרת לחברה שלה, יאללה, כמה זמן לקח לה? שעה וחצי אני יושבת אצלה בשבילה כג'ל. כי היא לא רואה את מה שאת רואה. היא לא רואה את זה מבחינתה. הגוון יפה, עשית לה קישוט, עשית לה עיצוב יפה. הלק נמצא יפה ליד האור בקטיקולה, זה מספיק לה. היא לא באה למניקור, בטח לא מרבית הלקוחות. אתן לא מאמינות לי? אני נפגשת עם כל כך הרבה בונות ציפורניים בתחום, ואני שומעת את זה מהן. בואו תקשיבו, תקשיבו למה שצילמתי. היי אלינור. היי. הייתי חייבת לצלם את כל מה שאת אמרת, ותודה רבה על שיתוף הפעולה, ושאת מסכימה לזה באמת. אני רוצה שתספרי בדיוק מה שאת אמרת לי עכשיו. באתי אליך לשיעור בנייה, ושאלתי אותך כמה זמן לוקח לך לעשות בנייה. אמרת לי שעה. ויצאתי, אמרתי לך אמירה של אוף, ששאלת אותי מה קרה, אז אמרתי לך שרק לק ג'ל לוקח לי שעה וחצי. אז ישר אמרת לי שהבעיה שלי אם אני עושה מניקור רוסי. כן, מניקור. מניקור רוסי, כן, נכון. ובאמת זה היה מתסכל אותי. הייתי שעה וחצי, ואם היה צריך עוד להוריד לה את הלק ג'ל, אז בכלל היה לוקח לי לפעמים יותר משעה וחצי. שעתיים. לעשות לק ג'ל. והלקוחות היו מתעצבנות בטח. כן, הן היו אומרות לי, כן, וואי, כמה זמן לקח לך, כל הזמן. אוקיי, ועכשיו מה את עושה? עכשיו שאחרי ש...
אני עושה להם רק את המורידה את האור מהציפורת. מסגרת עדינה, לא חפירות. לא, בכלל לא. אוקיי. 50 דקות, סיימתי. לק ג'ל, עם מניקור. עם מניקור, כן. ואתמול לקוחה שיצאה, בכלל לא עניין אותה. בכלל לא עניין אותה. למה? היא אמרה לי, איזה יופי, וגם סיימנו מהר, איזה יופי, היא יכולה להספיק. כי העין המקצועית שלהם, זה לא העין המקצועית שלנו. לגמרי, לגמרי. אני פשוט אספתי ואמרתי, את לא עושה, את מתאפקת, את לא עושה, את עושה לרגיל. ואיזה כיף לסיים את העבודה עכשיו מהר. לגמרי. ולא להתעכב כל כך הרבה זמן. וגם היא יצאה מרוצה שזה חתך לזמן. זה הכי חשוב. תודה, מאמי. תודה, בבקשה. היי מדלן. היי רחלי. קודם כל תודה רבה על שיתוף הפעולה לסרטון. ורציתי לשאול אותך, אחרי שדיברנו על המניקור הרוסי והסברתי את מה שאני באמת מסבירה כרגע לבנות בסרטון הזה שעולה ליוטיוב, מה את חושבת על זה? מה את יכולה להוסיף על המניקור הרוסי? אני כמובן אדבר בשם עצמי. אחר שלמדתי את המניקור הרוסי מאוד התרשמתי. בפועל בנות שאנחנו באות לעבוד, כולנו יודעות שזה לא אותו דבר כמו הלימודים, תיאורטי ומעשי זה אחרת. וכשהתחלתי להתחיל את העבודה שלי במניקור הרוסי, שמתי לב שהלקוחות התחילו להתלונן יותר על הכאב שנשאר להם ועל זה שזה מציק להם, ושמתי לב יותר ויותר שזה בכלל לא מעניין אותם. זאת אומרת, זה לא האישו פה, המניקור אנו. התחלתי להבין שמתוך כל המניקור הרוסי, הראש הוורוד הוא מתאים לדחיפת הקטיקולה, וכמובן במקרים, בהרבה מקרים הוא גם מוציא את האור, והראש העגול שמוכר לכולנו. כמה זמן לקח לך לעשות לק ג'ל ומניקור רוסי? שעה וחצי. שעה וחצי, והלקוחות היו מתלוננות? מאוד. הם לא יריחו, לצערי, הם לא יריחו את המניקור, זה לא מעניין אותם. מעניין אותם לראות שבאמת אין להם פה אור נכון, אין להם והכל, אבל לא מעניין אותם שאני חופרת להם את התעלות ולנקות להם את התעלות. כי הם לא באו בשביל זה. האמת, בנות, בדיוק, זה מה שבאתי להוסיף, בנות, אם אתן יכולות להפריד את המניקור הרוסי, שהן באות, הן משלמות בנפרד למניקור רוסי, כי הן חייבות להבין שזה עבודה בפני עצמה, שאפילו לא יכולה להגיע ל-40 דקות. ולגבות על זה תשלום בנפרד. ולגבות על זה תשלום בנפרד, בוודאי, כי זו עבודה באמת לא פשוטה. ואתם יכולות פשוט לקחת את הלק ג'ל, והן לא צריכות את המניקור הזה. הן אחר כך, אני ראיתי שלא פעם ולא פעמיים, ככה רציתי לראות באמת, לבחון את זה, ושמתי לב שלא פעם ולא פעמיים, הם פשוט נהיה להם טראומה, הם יושבות ואומרות לי, עוד פעם המכשיר הזה, עוד פעם זה, עוד פעם זה, שתחלתי, עוד פעם הרופא שיניים הזה, עוד, כל מיני כאלו שאינו. והיה חשוב להם רק לקום. בוודאי. אני החלפתי כיסאות אפילו, בנות, אני אשתף אתכם בדבר הזוי, חשבתי שאולי לא נוח להם. החלפתי כיסאות, שמתי אפילו שוקולד, חשבתי שמשהו לא נוח, כי איך זה יכול להיות שאתם מתלוננות על משהו שהוא the best, כאילו אני עושה לכם מניקור רוסי, כאילו, אין משהו נו. הוא מסיבי מדי, הן לא זקוקות לזה, הציפורניים שלהם. שהיא באה ללק ג'ל, זה מניקור פשוט. אני מדברת אך ורק במצב של לק ג'ל. כי לא זקוק, לק ג'ל, בנות אתם יודעות את זה, לק ג'ל, הן לא זקוקות. הן לא זקוקות ליותר מזה, אלא אנחנו, האינטרס של כולנו פה, שלי, של רחלי ושלכן בנות, זה לעשות לעצמנו שם טוב, עבודה טובה, עבודה וזריזה. קלה וזריזה, ושלא יהיה לנוח ולא להחליף כיסאות כמוני, כי זה לא שווה. פשוט הגעתי למסקנה בנות, לאחר באמת שבחנתי את זה הרבה, המניקור רוסי טוב בנפרד. ולא ביחד עם הלב. לא ביחד. חבל, אל תתאמצו כיום. תודה מדלן, תודה. אז אתם בעצם שואלות, אז מה עושים? הרי ברור שאי אפשר לעשות לק ג'ל בלי מניקור, בלי סוג של מניקור. גם פעם היינו מורחות לק רגיל, לא היה לק ג'ל, אז ברור שהיינו דוחפות ומסדרות קטיקולה. אני לא אומרת שלא, אבל אני אומרת, זה לא צריך לקחת חצי שעה בשבילכן, בשביל שאתן לא תאבדו את הפרנסה ולא תאבדו את הלקוחות. אז כן לעשות מניקור. מה אני עושה? אני משתמשת בראש אבן ורוד. אני מקווה שרואים את זה בגלל התאורה בראש, הנה, רואים את זה יותר עכשיו, ראש אבן ורוד. אני דוחפת את הקטיקולה, מוציאה את האור השקוף שנמצא על הציפורן, לאחר מכן אני לוקחת ראש
עגול, הוא מאוד קטן אז כזה פחות אפשר לראות אותו, ראש עגול, מחליקה ומנקה גם על האור עצמו, ואם במקרה יש לה ממש אור, אני משתדלת באמת לא לדחוף את זה לרמה כזאת שאני צריכה להתחיל להוציא את זה, אלא דוחפת ומנקה יותר את משטח הציפורן. עכשיו, נכון, יש לקוחות שהאור שלהם קצת יותר, אז אם יש לי טיפה עודף זמן, אם אני כן יכולה, אז אני לוקחת את הצוותית ומסדרת קצת, אבל זה להבדיל אלפי הבדלות מהמניקור הרוסי שהוא יותר חודרני והוא יותר פולשני ולוקח יותר זמן לעשות אותו, ולכן זה דורש הרבה זמן ממכם, גוזל ממכם הרבה זמן. ועל מנת שתתפרנסו בתחום ותשקיעו את הדברים האחרים שאתן יכולות לתת ותרוויחו ושהלקוחה לא תעזוב כי אתן יושבות שעה וחצי, פשוט להפסיק ולעשות מניקור פשוט, לא צריך יותר מזה. עכשיו בואו נדבר קצת על הצד המקצועי, אפילו אפשר להגיד רפואי, של המניקור הרוסי. אתן יכולות ללכת ללמוד את זה, הוא על פניו הוא מהמם, זה נראה ממש יפה, אני מאוד מבינה בנות שרוצות להגיע לזה, אבל אני לא בטוחה שהוא מושלם מבחינה בריאותית, כי הוא גם מסב נזקים. אני העליתי בפייסבוק ובאינסטגרם שידור חי, שבו עשיתי טיזר קטן על הסרטון הזה שאתן צופות, והסברתי שאני הולכת להעלות אותו, ואני הולכת להגיד את האמת, ולהגיד כל מה שאני חושבת בנושא. והרבה בנות נכנסו בתגובות, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, ויהיה רחלי את צודקת, וזה נכון, וזה וזה וזה. ונכנסה אחת שאמרה לי, רחלי, מה אני יכולה לעשות? אני לא זוכרת את השם שלה, אבל אפשר ללכת ולראות את זה, זה עדיין בפייסבוק של ענת, והיא רשמה שם, רחלי, מה אני יכולה לעשות? יש לי נזק בציפורן, הציפורן שלי צומחת עקום, וזה מהמניקור הרוסי. אין מה לעשות כשיש פגיעה בשורש של הציפורן. יש מה לעשות כשפגעת בציפורן ודיקקת אותה ושייפת אותה יותר מדי. כי בין 3-6 חודשים ציפורן מתחדשת, היא צומחת, כל החלק הדק, הלא טוב, את משייפת כל הזמן ואז צומח החלק הבריא. והיא חוזרת לעצמה. אבל אם יש פגיעה בשורש, יש כאן בעייתיות מסוימת ואין מה לעשות עד כמה שאני יודעת מהניסיון שלי. לכן, יש כאן בעיה במניקור הרוסי, עזבו כרגע את הקטע שזה לוקח זמן ושאתן לא מרוויחות ושהלקוחה לא תשב כל כך הרבה זמן. צריך להבין מה זה מניקור רוסי, בגלל שהוא פולשני, בגלל שהוא חודרני כל כך. יש לנו הגנה של האור על המטריקס בציפורן, ככה נולדנו, האור אמור להגן על המטריקס מזיהומים, מחיידקים. התופעה הזאת שאנחנו דוחפות ולוקחות מספריים, אפילו ראיתי בכמה סרטונים, ומעלות את האור בצורה גבוהה מהציפורן, אין לו שום הגנה. זה דבר כל כך כל כך לא בריא ולא נכון להגיע לרמה כזאת. אתם גם לא פותרות שום דבר, כי בתכלס אתם באות ומסדרות את האור, והאור הזה יצמח שוב, כי זה הגוף שלנו. זאת ההגנה על הציפורניים שלנו. ואני זוכרת שהעליתי שידור חי בפייסבוק ובאינסטגרם, וכתבה לי שם אחת הצופות, אני לא זוכרת את השם שלה, אני מאוד מקווה שתרשמי פה גם מתחת לתגובות, והיא רשמה לי, רחלי, איך אני יכולה, לא יודעת אם זה המילים שהשתמשה, לתקן, לסדר ציפורן שצומחת לי עקום, אני פגעתי בה בגלל המניקור הרוסי, וכל הכבוד לה על האומץ, עם השם שלה היא נכנסה והיא הודתה והיא אמרה את זה. אין מה לעשות בציפורן כזאת, כי ציפורן כזאת שיש פגיעה בשורש, אי אפשר לתקן. אם שייפת את הציפורן, דיקקת אותה, היא כמו נייר, היא כואבת לך, כל מיני סיבות כאלו, כל 3 חודשים, בין 3-6 חודשים יש צמיחה של הציפורן הטבעית. ואז הכל בסדר, כי השורש צומח בריא, את כל פעם לוקחת קצירה, משייפת את כל הדקות, והציפורן מסדרת בסופו של דבר. אבל אם זה פגיעה בשורש, אין מה לעשות. זהו. ולכן יש הרבה מאוד סיבות בכל מה שמניתי לכם כאן בסרטון שלא כדאי להתעסק בזה כשאתן עושות לק ג'ל. אני לא חושבת שרע במניקור רגיל להיכנס עם ראש מניקור, להרים את האור למעלה, לקחת צוותית, להסיר אותו, להוריד את האור המת ששוכב על הציפורן, וזהו, בלי יותר מדי חפירות.
אני מאוד מקווה שתרשמו לי כאן בתגובות. באמת, בנות, תרגישו חופשי. גם אם אתן מרגישות שאתן רוצות לקטול אותי, וגם להעביר ביקורת, זה בסדר. אני מקבלת את הכל, ואני אוהבת שאתן רושמות לי, וזה מפתח דו שיח גם לבנות שיכנסו לסרטון הזה. ואם אתן מסכימות איתי, אני גם אשמח שתיכנסו ותרשמו. אני רוצה פשוט לעודד ולחזק בנות עם חוסר ביטחון. בנות שעלולות למצוא את עצמן בלי פרנסה בסוף השנה, בגלל כל הסיבות שמניתי לכן. בתכלס, בנות, מה חשוב באמת ללקוחה? ואתן יודעות את זה. חשוב לה שהציפורן שלה לא תישבר, ולא תתרומם, ולא תתקלף, ושהיא תהיה עמידה, ושהיא תוכל לחזור אחרי 3 שבועות, חודש, שהכל שקוף, והכל יושב במקום, והכל בסדר. זה מה שחשוב לה. תמיד תזכרי את זה. העין המקצועית שלך זה לא העין המקצועית של הלקוחה. וכמה שאת רוצה ליפות ולתת, באמת אני מבינה את ההרגשה, לתת מכל הלב, בסופו של דבר לקוחה כזאת, ברוב המקרים, לא מעריכה את זה. אני עושה ככה כי זה לא בכוונה שהיא לא מעריכה את זה. כי לא בשביל זה היא באה. אם הייתה רוצה מניקור, הייתה אומרת לך, אני רוצה מניקור. היא באה ללק ג'ל. זהו, אני מאוד מקווה שהייתי מאוד ברורה, כי הרגשתי קצת שחזרתי על עצמי וחפרתי לכם, אבל לפעמים אני חופרת כי אני ממש רוצה ככה לעטוף את כל מה שאני אומרת אובר ואובר ובאמת שתרגישו מה הנשמה שלי מוציאה, מה באמת אני רוצה להמחיש לכם ולחזור על זה כמו מנטרה, רק כדי לחזק אתכם, רק לתת לכם את הביטחון, ואפשר גם אחרת, לא חייבים לעשות את המניקור הרוסי. אז תודה שצפיתן, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.